בפרקים הקודמים 16 לקריירה שלנו עם ביתר ירושלים בליגת העל ב-EAFC 24 העפלנו להישג היסטורי של רבע גמר הליגה האירופית, ובסוף הפרק הקודם גילינו שהיריבה שלנו ברבע הגמר הזה היא לא אחרת מאשר צ'לסי, מולה נשחק היום במשחק הראשון בסטמפורד ברידג' ואז בגומלין בטדי. אז מה קורה חברים, כאן פוקסה וברוכים הבאים לעוד סדרון בערוץ, והיום אנחנו בפרק ה-17 של סדרת הקריירה שלנו עם ביתר ירושלים, וזה כנראה הפרק הכי מטורף שהיה לנו בכל הסדרה עד עכשיו, כי היום אנחנו מגיעים למעמד ההיסטורי של רבע גמר הליגה האירופית, מעמד שאף קבוצה ישראלית לא הגיעה אליו אי פעם בהיסטוריה של הליגה האירופית במתכונת הנוכחית שלה. אומנם הפועל תל אביב הגיע לרבע גמר גביע אירופה, שזה גם הישג מטורף, אבל זאת לא הייתה ביתר ירושלים, זה ההישג הכי גדול בהיסטוריה של ביתר ירושלים, ואם זה לא מספיק, אז היריבה שלנו היא לא סתם עוד קבוצה, אלא צ'לסי האנגלית, שהיא במקרה הקבוצה האהובה עליי, אבל היא גם בלי קשר קבוצה ענקית וכבוד גדול לבוא לשחק בסטמפורד ברידג' בלונדון. אז בלי בזבז זמן מיותר, מזכיר לכם להיכנס לדיסקורד של הערוץ, לטיק טוק של הערוץ, לסמן בלייק אם אהבתם את הסרטון, והכי הכי חשוב, הכי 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 חשוב, להירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים ואוהבים את התוכן שלי, כי זה ממש עוזר לי מאוד, ואנחנו קרובים מאוד ל-2000 סאבים, אז אני רוצה להספיק את זה אולי אפילו לפני שהחופש הגדול נגמר. בבקשה תעזרו לי, אני מאוד אעריך את זה. וחוץ מזה, בואו נתחיל בסוף. עוד לפני שיכולנו לעלות על המטוס ללונדון לקראת המשחק מול צ'לסי, היה לנו משחק אחד בליגה, משחק חוץ מול הקבוצה שנמצאת במקום הרביעי בטבלה, מכבי נתניה, באצטדיון נתניה, קבוצה שאף פעם לא קל לנו מולה. ברוכים הבאים לאצטדיון נתניה. אנריקה אראוחו מגיע לכאן כמלך השערים של ליגת 1-0 עם 25 כיבושים, ומחפש עוד שערים היום במשחק מול מכבי נתניה. הוא זה שגם יוציא את הדרך, את המשחק לדרך. יצאנו דרך ביתר ירושלים מול מכבי נתניה כאן בפלייאוף העליון של ליגת העל. המשחק הזה משחק חשוב ועוד איך, כי כל משחק ליגה בטח בשלב הזה של העונה הוא חשוב, אבל המשחק הבא חשוב הרבה יותר. המשחק הבא שלנו מול צ'לסי כמובן. קוסטה שוע אראוחו, עכשיו יש לו שטח, יש לו שטח, עדיין אראוחו בועט ואראוחו כובש. אחרי 8 דקות של משחק, אנריקה אראוחו, כמו שאמרנו בתחילת המשחק, מחפש את השער ומוצא אותו. 1-0 לביתר ירושלים, שער מספר 26 של אנריקה אראוחו בליגת 1-0. איזה שער. ססון לא מצליח להדוף אותו, אם אני לא טועה ססון הוא בעצם שוער שלנו בכלל שמושאל מאיתנו, יכול להיות שלא, אני לא בטוח, אבל הוא לא מצליח להדוף את הביתה הזאת של אנריקה אראוחו. אצל כהן, בר כהן, לבילו, כהן, ג'אבר, לכהן, זערורה, זה מסוכן, זה רוטמן, סילבה עודף, כדור הזה מורחק, סמאילו סורו משתלט עליו, נותן אותו לירדן שוע שמניף את הרגל ובועט, רוי ססון עודף, ססון, שחקן שלנו, נמצא בהשאלה במכבי נתניה, רוצה מאוד להוכיח את עצמו כאן מולנו כדי למצוא את המקום שלו בקבוצה שלנו בעונה הבאה. סורו במקום כדי לחטוף את הכדור הזה. עכשיו סורו יש לו שטח לצאת קדימה, אבל גם הוא מאבד את זה לג'אבר. כהן מצליח לחטוף את הכדור חזרה, וזה שוב שלנו, שוע לכהן, לחלילי, לאראוחו. אראוחו מצליח להעביר את הכדור הזה למר קוסטה. מר קוסטה יכול לעשות פעם את השני, אבל ססון עודף. קוסטה ממשיך את זה לג'וליאן אראוחו, חזרה לקוסטה, אבל נתניה מצליחה לחטוף את הכדור הזה. זה יהיה אצל בילנקי, בילנקי ינסה להוציא את מכבי נתניה להתקפה האחרונה למחצית הראשונה. זה אצל רוטמן, סורו שולח את הרגל ולוקח. זה עדיין אצל נתניה, והשופט מסיים את המחצית הראשונה. 1-0 לנו על מכבי נתניה, אנחנו יותר טובים, ואנחנו בדרך לניצחון כאן. נצטרך לשים לב בהגנה ויותר לנצל את היתרון שלנו בשאר חלקי המגרש כדי להבקיע עוד גולים, כי 1-0 זה שביר מדי. מחצית שנייה, צד הדרך, שני חילופים אצלנו. איתמר שבירו נכנס במקום אנריקה אראוחו, אני רוצה שהוא יישאר טרי למשחק נגד צ'לסי, וגם הטו נכנס במקום רובינסון מאותה סיבה, רובינסון עייף ורציתי להכניס במקומו את הטו. בינתיים הכדור הזה מגיע לחלילי, חלילי יוצא מהמגרש. מרסל רויז לקוסטה, עכשיו זה אצל חלילי שיכול לסיים,
והוא מסיים, אבל נראה לי שהייתה שם נגיעת יד שלו, כי השער הזה לא ייחשב. אנן חלילי, שבירו, איתמר שבירו עכשיו נכנס למרכז, שבירו יכול לעשות בו את ה-2-0, וזה מה שהוא עושה. איתמר שבירו בדקה ה-68 עושה פה 2-0 באצטדיון נתניה, ונותן לנו עוד מרחב לנשימה בדרך להשגת 3 הנקודות האלה כאן בנתניה לקראת המשחק מול צ'לסי. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים, שבירו שפתח על הספסל כדי לתת לקוסטה לשחק וכדי לשמור כוחות, נכנס וכובש בדיוק מה שהוא היה צריך לעשות. 2-0. כדור אצל בן שבת, אז אולי חוטף תוספת הזמן כמעט נגמרה, האם השופט איתן לנו עוד התקפה? הוא נותן לצל פולגורנו, מרסל רויז לשבירו, ושבירו משלים פה צמד וכובש 3-0 ונועל פה את המשחק. ניצחון מרשים מאוד שלנו במגרש עד עכשיו היו הרבה פעמים שבהם התקשינו לנצח בו, סוף סוף אנחנו עושים את זה חלק וקל מול הרביעית בליגה ומוסיפים לנו עוד 3 נקודות חשובות מאוד בקרב על האליפות. והשופט שורק לסיום המשחק, חברים וחברות, 3-0 לביתר ירושלים. התוצאה הכי טובה שיכולנו לבקש לפני המשחק מול צ'לסי, ועכשיו אנחנו נכנסים למוד אחר, למצב אחר, למרות שאת הווינריות אנחנו צריכים לשמר. כאן ניצחון המאוד משכנע הזה, יצאנו במומנטום מצוין ללונדון, למשחק מול צ'לסי בסטמפורד ברידג', לרגע ההיסטורי הזה, אבל עוד לפני זה, מסיבת עיתונאים. שלום לכולם, בואו נתחיל עם השאלות. האם לקראת העונה הבאה אתה מתכוון להרחיב את הסגל ולעשות שינויים בהרכב במידה ותשחקו בליגת האלופות, ואם כן, מהן התוכניות שלך? כן, אני מתכוון להרחיב את הסגל, כל עונה חייבים לעשות שינויים בסגל, בעיקר לקראת העונה הבאה שבה אנחנו מתכננים שוב להתמודד לליגת האלופות, ובתקווה שהפעם זה יהיה יותר מוצלח. יש לנו סגל מצוין, באופן טבעי יהיו שחקנים שיעזבו, ויהיו גם שחקנים שיגיעו כדי לחזק את הקבוצה ולהחליף את אלה שיעזבו, אז כן, אנחנו עומדים לעשות שינויים בהרכב ובסגל. 8 הגדולות בליגה האירופית נגד צ'לסי, האם בצמד המשחקים שלכם אופי הקבוצה הוא זה שיגרום לכם להיות בין 4 הגדולות? התשובה היא כן, אם יש משהו שיכול להביא אותנו לסגור את הפער הגדול שיש בינינו לבינם באיכות ועל הנייר, זה יכול להיות רק אופי, משמעת טקטית, לחץ, מחויבות, רצון, כל הדברים האלה שמעבר ליכולת אישית ולשווי שוק, כל הדברים האלה שבעצם הופכים את הכדורגל למשחק מעניין ונותנים לכל קבוצה סיכוי להגיע לכל מקום. אני לא אומר שיש לנו סיכוי גבוה לעבור פה, אבל אם אנחנו נעשה את זה איכשהו, זה יהיה דרך האופי שלנו. האם תביא מגן שמאל חלופי? כרגע יש לנו 2 מגנים שמאליים ברמה באמת גבוהה, ירדן כהן ויורל הטו, שעושים ביניהם רוטציה. הטו וגם כהן, לשניהם יש עדיין פוטנציאל שיפור, בעיקר הטו כי הוא מאוד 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 צעיר, הוא רק בן 18, יש לו פוטנציאל שיפור מטורף, אז יש לו עד עדיין לאן להשתפר. כבר עכשיו הוא כבר ברמה מצוינת וברמה שמתאימה לקבוצה, והוא עוד עומד להשתפר, אז אולי, אני לא יודע, יכול להיות שאם נחליט שזה יהיה מתאים להביא עוד שחקן לעמדה הזאת של המגן השמאלי, אולי נעשה את זה, אבל כרגע התודה מוכיח את עצמו שם. זה הכל הפעם, אם יש לכם שאלות שאתם רוצים שאני אענה עליהם במסיבת העיתונאים הבאה, תרשמו בתגובות, ראשי תיבות מסעת ואת השאלה שלכם, ואולי אני אענה עליה במסיבת העיתונאים הבאה. ברוכים הבאים לסטמפורד ברידג', ביתר ירושלים מגיעה למשחק הכי חשוב בהיסטוריה של המועדון, זהו רבע גמר הליגה האירופית כאן בסטמפורד ברידג' בלונדון. אנחנו משחקים מול צ'לסי והסיכוי שנעבור הוא לא גבוה, אבל אנחנו באים לכאן כדי להשיג הופעה מכובדת, אולי גם איזה כמה גולים בכללי, לעשות משחק שאנחנו נזכור לספרי ההיסטוריה. ניקולס ג'קסון יוציא את המשחק הזה לדרך, שמוסר אותו לאנקונקו, אל מוסרטי, אנקונקו, בית"ר ירושלים מול צ'לסי בסטמפורד ברידג', הכדור לריס ג'יימס,
גונזלס, מגביה את הכדור, האטו מרחיק את זה, זה מגיע לקייסדו, זה מסוכן, קייסדו בועט וזה מחוץ למסגרת. קרן של צ'לסי, אין קונקו, נותן קרן צרה למודריק, הכדור מגיע לקייסדו, אראוחו ואין קונקו מקרוב ועוד אחד, וסילבה עם עדיפה מדהימה ששומר את הכדור הזה מחוץ לרשת. גם בהזדמנות השנייה, איזה הצלה של סילבה, ובינתיים הכדור הזה עכשיו קדימה, אבל אנחנו מאבדים אותו. קייסדו, רובינסון במקום, מרסל רויז עם הכדור, נותן אותו לירדן שואה, שואה לחלילי, חלילי עכשיו נסה להעביר את הכדור לאנריקה אראוחו, זה לא עובד. שבירו עכשיו מעביר את זה לשואה, זה מגיע למרסל רויז, רויז עכשיו מולו הרבה מאוד שחקנים, אבל הוא שומר על הכדור, נותן אותו עכשיו לחלילי, חלילי נותן את זה לאראוחו, אראוחו עובר את איססי, אבל לא מצליח להגיע לכדור לפני רוברט סנצ'ס וגם פוגע בו. ג'קסון, זה מגיע להטו, חלילי לשואה, חזרה לחלילי, לאראוחו, למרסל רויז שנותן את זה לשבירו, שבירו עכשיו מחפש את המסירה, מוסר את מרסל רויז, רויז בועט, סנצ'ז עודף. משחק מצוין שלנו עד עכשיו, אומנם צ'לסי לוחצים אותנו ועוד איך, אבל אנחנו כרגע מתמודדים עם הלחץ שלהם ומצליחים גם להגיע למצבים של עצמנו. שואה בינתיים מגביה את הקרן הזה, הטו מנסה לנגוח וזה מעל השער לכדור שוער. ניקולס ג'קסון מגיע לזה לפני שבירו, אבל שבירו חוטף לו את הכדור. עכשיו איתמר שבירו מצליח לעבור את ריינילדו, עכשיו שבירו מעביר את הכדור לאנריקה אראוחו, אראוחו בועט, אבל זה נבלם על ידי רונלד אראוחו. אין קונקו לניקולס ג'קסון, ג'קסון עכשיו עובר, ג'קסון בועט, סילבה עודף. אין קונקו עכשיו, האם לא תהיה עוד קרן קצרה? כן, לא תהיה עוד קרן קצרה. מודריק מצליח לעבור ולהגביע את הכדור, ודיססי נוגח, והנה 1-0 של צ'לסי. אף אחד פה לא מופתע, הדבר היחיד שמפתיע פה כנראה חלק מהצופים זה שזה הגיע רק עכשיו בדקה 36. צ'לסי עולה ליתרון די מוצדק, היו להם הרבה הזדמנויות גדולות ובסופו של דבר הם מצליחים לנצל את זה. מודריק פה צריך לעבור כמו כלום, דיססי מתחמק מה שאומר שלו ונוגח את הכדור הזה לרשת, לא יותר מדי מסובך עבורם. מעביר את הכדור לאראוחו שנותן אותו לאיתמר שבירו. אנחנו עדיין לא מאבדים אמונה, שיחקנו מצוין עד עכשיו ואין שום סיבה שזה יפסיק. עכשיו שבירו עושה את הסיבוב, מגביה את הכדור לרחבה, זה חלילי, חלילי לא מצליח לנגוח. קייסדו עכשיו מרחיק את הכדור הזה לאין קונקו, אראוחו לשבירו, האם השופט ייתן לנו עוד התקפה לפני סיום מחצית? הוא נותן, זה אצל מרסל רויז, מרסל רויז יש לו מהירות, הוא בורח מדיססי, רויז עכשיו יכול לעשות פה, לא, זה נבלם אצל סנצ'ז, הזדמנות אדירה של מרסל רויז, אבל הוא מבזבז אותה, ואנחנו עודים למחצית הזאת בפיגור של 1-0, שעושה צדק עם המשחק הזה, וגם עושה איתנו הרבה כבוד, כי אנחנו פה בהופעה מכובדת מאוד עד עכשיו, כאן בסטמפורד ברידג'. אנריקה אראוחו יוצא לדרך את המחצית השנייה, מרסל רויז לוקח, זה עכשיו אצל אראוחו, אראוחו לשואה, שואה הצליח למסור את הכדור הזה לחלילי, חלילי עכשיו מולו ריס ג'יימס, חלילי מחזיר את זה אחורה לשואה, שואה מעביר כדור, זה מורחק על ידי ריינילדו, ג'וליאן אראוחו מגיע ראשון לריבאונד, זה עכשיו לאראוחו, אראוחו לא מגיע לזה ראשון לפני סנצ'ס, זה כדור לג'קסון ויש שם עבירה של ג'וליאן אראוחו והוא כנראה יקבל עליה כרטיס צהוב, לא השופט מחליט לוותר לו. ג'וליאן אראוחו עובר את ריינילדו, עדיין אראוחו לאראוחו לשואה, זה נבלם על ידי דיססי, שואה מגביה את הקרן, הכדור עולה, מורחק, מרסל רויז לסורו, לרובינסון מניף את הרגל, רובינסון נבלם אצל צ'לסי, עכשיו זה ניקולס ג'קסון שייתן את זה לאין קונקו, ואת זה אצל חלילי שמרחיק אותו קדימה עד לאנריקה אראוחו, מולו רונלד אראוחו, אבל אנריקה אראוחו עובר אותו אבל לא מצליח בפעם השנייה. עכשיו הנה הטעות, ג'וליאן אראוחו מוצא את הפרצה,
Why got to be so lonely? זה הכדור הזה של מרסל רואיז, זה מרסל רואיז כובש בדקה 72 מרסל רואיז עושה פה אחת אחת בסטמפורד ברידג' מול צ'לסי, זאת הפעם מדהימה של בית"ר ירושלים. אראוכו מהצד נותן כדור ומרסל רואיז מגיע וכובש את השער של סנצ'ז, אף אחד לא חיסה אותו כמו שצריך, לכן הוא מצליח לגלגל את זה לשער הכמעט ריק. איזה שער ענק, אחרי פשוט לחץ של בית"ר ירושלים על צ'לסי. צ'לסי הייתה בלחץ מבית"ר ירושלים שלחצנו אותם עד להגנה, ועכשיו אנחנו צריכים להשיג את השוויון. אבל עכשיו בדקה 75 חילופים אצלנו, סוף מול גאון נכנס במקום איתמר שבירו, בצ'ה נכנס במקום מייס רובינסון, וירדן כהן נכנס במקום יורל אטו. בגלל משחק הלחץ שלנו, השחקנים שלנו עייפים וחשוב לעשות חילופים אחרת שנקרוס מול הכושר של שחקני פרמייר ליג. חילופים אצלנו כאן בדקה 86, נאורי דאבוש ייכנס במקום ענן חלילי ומרקוסה ייכנס במקום איתן אזולאי. נאורי דאבוש מאבד את הכדור, זה צ'ר אנקונקו. אנקונקו עכשיו לג'קסון, סילבה עם עוד הצלה, סילבה עם משחק מצוין כאן. כהן מרחיק את זה לדאבוש, שימשיך את זה לאראוכו, שמגיע לזה לפני רונלד אראוכו. עכשיו ריס ג'יימס רודף אחריו, אבל לאראוכו יש מהירות ויש שליטה בכדור, והוא עובר את ריס ג'יימס. אנריקה אראוכו קוסה חוטף את זה עכשיו, זה אצל שואה, שואה יכול אולי לעשות פה את השער. סנצ'ז עודף, ומה קורה פה? זה מורחק, והשופט שורק לסיום המשחק. חברים וחברות, ביתר ירושלים משיגה פה אחת אחת היסטורי מול צ'לסי בסטמפורד ברידג', והאחריה תעבור לטדי, ולא הייתי מאוד אופטימי, וגם עכשיו אני לא כזה אופטימי, כי כנראה שצ'לסי יבואו לסטמפורד, לטדי פשוט כדי לסיים את העבודה. כנראה שהמשחק הזה הם קצת זלזלו בנו, ו... אני צריך לחכות למשחק הבא כדי לראות האם אנחנו יכולים לעשות פה היסטוריה שאפילו לא דמיינתי שיכולה לקרות, או שפשוט נפסיד בכבוד. אחרי הטקו הזה חזרנו הביתה לטדי למשחק מול הקבוצה שנמצאת במקום השני בליגה, מכבי חיפה, שנגמר בטקו 0-0. אנחנו שיחקנו בלי רוב השחקנים החשובים שלנו שהיו עייפים אחרי המשחק מול צ'לסי שהיה כולה שלושה ימים לפני, לכן בסופו של דבר זו תוצאה לא רעה בכלל. ואחר כך נשארנו בטדי, אבל הפעם למשחק הגומלין של רבע גמר הליגה האירופית מול צ'לסי. הפעם הקודמת שצ'לסי שיחקה על אדמת ישראל הייתה לפני 10 שנים, כשבשלב בתים של ליגת האלופות יביסה פה 4-0 את מכבי תל אביב באצטדיון סמי עופר. האם זאת תהיה התוצאה גם הפעם כאן בטדי? אי אפשר לדעת. אנחנו מגיעים עם טקו היסטורי מהמשחק הראשון, ככה שכל תוצאה כאן חוץ מאשר תבוסה משפילה תהיה מאוד מכובדת עבורנו, ותסגור קמפיין אירופי לספרי ההיסטוריה, ואולי אולי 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 התוצאה פה אפילו לא תסגור את הקמפיין הזה, אבל אתם יודעים, זה רק צריך להתפלל. יוצאים לדרך, אנקונקו עם הכדור, מרסל רואיז לא מצליח לקחת לאנקונקו, זה אל מוסרטי, ג'יימס, ריס ג'יימס, זה מסוכן, זה ניקו גונזלס, וזה יוצא החוצה. אנקונקו נותן קרן קצרה למודריק, זה מודריק, גונזלס, אנקונקו בועט, זה מגיע לברויה, זה עדיין מסוכן, זה נדף על ידי סילבה ומורחק. ברוכו נותן את זה לאיתן אזולאי, אזולאי נסה לצאת קדימה, מצליח להעביר את הכדור לחלילי, עכשיו חלילי לא מצליח לעבור את אראוכו, הוא היה למודריק, ריינילדו, שוב מודריק, אנקונקו, אל מוסרטי, זה מסוכן, זה אצל מודריק, מודריק בועט, זה בקורה, וסילבה תופס את זה ביד. איזו הזדמנות כאן לצ'לסי לעלות ליתרון, אבל אנחנו צריכים למנוע את זה מאיתם, אבל בינתיים לוקחים את הכדור חזרה, עכשיו ברויה עם עוד אחד, סילבה עם עוד הצלה, חזיר את הכדור כל דרך אחורה לריינילדו, זה אנקונקו עכשיו, אל מוסרטי, צ'לסי מתמסרת על קצה הרחבה שלנו, זה אצל קייסדו, זה יכול להיות מסוכן, והנה 1-0 של צ'לסי מהרגליים של מויסס קייסדו, שמקבל את הכדור פנוי על סף הרחבה, כובש ורץ לחבק
את מאוריסיו פוצ'טינו. קייסדו לא מכוסה מספיק ברחבה ופועט מהקצה של הרחבה. סילבה לא מצליח להדוף את הכדור הזה למרות שהוא יחסית לאמצע, אבל עם עוצמה וחדות, וזה ברשת. לא מצליח לעבור את אסמאעיל אסורו שלוקח את הכדור ומרחיק אותו קדימה. עכשיו זה אצל שואה. שואה מחפש את שרפות. אל מוסרטי לוקח לו את הכדור. אל מוסרטי. אנקונקו לקייסדו. זה חזרה לאל מוסרטי שלא מצליח להעביר את הכדור לבויה. עכשיו שואה, תקפה אחרונה למחצית. אנריקה אראוכו. אנריקה אראוכו עדיין עם הכדור. עדיין אנריקה אראוכו יכול לעשות פה את ה-1-1 וזה מה שהוא עושה. אנריקה אראוכו עם מהלך סולו פשוט אדיר עובר את כל ההגנה של צ'לסי ועושה פה 1-1. איזה שער ענק של אנריקה אראוכו, עובר את רונלד אראוכו, את בדי אשיל, ושם את הכדור בפינה של רוברט סנצ'ז. איזה חלוץ ענק יש לנו כאן בירושלים. וואה, איזה שער ענק, ואנחנו שוב פה ב-1-1 כמו שהיינו בסטמפורד ברידג'. צ'לסי חשבה שהם יכולים לבוא למשחק הזה, ואתם יודעים, משחק קודם זלזלו, אולי הפעם הם יכולים לבוא ופשוט לשבור אותנו, אבל זה לא עובד להם, כי אנחנו חוזרים ונותנים להם תשובה. אנריקה אראוכו, מלך השערים של הליגה האירופית, עם עוד אחד לאוסף, והמהלך הזה הוא המהלך שחותם את המחצית הראשונה המצוינת הזאת. אמנם צ'לסי כנראה מגיע לה להוביל פה, אבל בסופו של דבר אנחנו מראים פה הרבה מאוד רוח לחימה, ניצול הזדמנויות, ואיזה שעה. אין חילופים אצלנו במחצית. אותם ה-11 שפתחו ושיחקו מצוין עד הנקודה הזאת הם אלו שיתחילו את המחצית השנייה. עכשיו שבירו עם העוצמה שלו, עם הדחיפה העצומה שיש לו, מצליח לשמור על הכדור הזה, אבל מה הוא יעשה איתו? מחזיר אותו אחורה לאראוכו שלוקח את הכדור לריבאונד, אבל לא מצליח לכבוש. ברויה, זה אנקונקו, זה עכשיו ברויה, זה מסוכן. אראוכו בא לסגור, אבל הוא משאיר את מודריק לא מכוסה, ומודריק מעלה את צ'לסי ל-2-1. צ'לסי תופסת אותנו לא ממוקמים כמו שצריך בהגנה, ומודריק כובש את השער. ברויה מאלץ את אראוכו לעזוב את העמדה שלו כדי לסגור אותו, מה שמפנה את מודריק לחלוטין, וצ'לסי עולה ליתרון פה. חלילי לשוע, אצל אראוכו, מצליח למסור את זה לשוע. שוע עכשיו אין לו הרבה הצטרפות, אז הוא הולך לבד. שוע עכשיו מזווית קשה מחוץ המסגרת. אראוכו לאזולאי, מעביר את זה לשוע, ועכשיו רואיז, זה עדיין אצל שוע, מנסה לשחרר בעיטה ולא מצליח. חילופים אצלנו. בצ'ו עכשיו ייכנס במקום מיילס רובינסון, וגם הטו יצא, וקוין ייכנס במקומו. הם התעייפו מאוד מהלחץ, והם מוחלפים עכשיו. חלילי, יש לו מהירות, נסה לאיים פה על ההגנה של צ'לסי, מעביר את זה לאראוכו, אראוכו עם הביתה. סנצ'ז עודף, וצ'לסי מרחיקה את הכדור. בצ'ו עם החטיפה, זה אצל פוטגורנו. פוטגורנו, עדיין עם הכדור, יוצא עכשיו קדימה. שוע, לאראוכו. לא מגיע לאראוכו, ניקו גונזלס. כהן עכשיו לוקח את הכדור, והשופט שורק לסיום המשחק. חברים וחברות, המסע הקסום של ביתר ירושלים בליגה האירופית מגיע לסיומו עם הפסד. הפסד שהוא כמעט כמו ניצחון כאן מול צ'לסי. 1-1 בחוץ ו-2-1 בבית, עם הופעות באמת מצוינות שהביאו הרבה כבוד לכדורגל הישראלי ולביתר ירושלים בכלל. מיכאל מודריק עם השער הניצחון פה, אבל מה שאנחנו נזכור זה את השער של מרסל רואיז בסטמפורד ברידג' ואת השער של אנריקה אראוכו כאן בטדי. 2-1 מול צ'לסי, תוצאה מכובדת לכל קבוצה ישראלית, ובשלב כזה בטח. ההפסד הזה סימן את הסוף של המסע האירופי הנפלא שלנו, ואחריו הודחנו מהליגה האירופית, מה שאומר שנשארנו עם הישורת האחרונה בהחלט של העונה. 5 משחקים אחרונים,
בליגה, בפלייאוף העליון, כדי לשמור על האליפות שלנו ולהבטיח תואר שני ברציפות, ואחריהם גמר רביע המדינה מול הפועל חיפה. אבל כל אלה יהיו בפרק הסיום, בפרק הבא. זה הכל הסרטון שלנו להיום, אם נהנתם, אני ממש מקווה שנהנתם, שימו בלייק ואל תשכחו להירשם לערוץ אם עדיין לא נרשמתם. אני כרגע לא בארץ, אני כרגע באוסטריה, את הסרטון הזה הקלטתי לפני שטסתי, ואני חוזר בלילה בין חמישי לשישי, זאת אומרת, אני כנראה אתחיל לעבוד על הסרטון רק בשבת, אז זה יהיה קצת יותר זמן מהרגיל בין פרק לפרק, אבל נתמודד, זה לא כזה נורא. חוץ מזה, מזכיר לכם לרשום, אם יש לכם שאלות למסיבת העיתונאים, מסעת, ואז את השאלה שלכם. חוץ מזה תכתבו לי כל מה שאתם רוצים להגיב על הפרק, הצעות שלכם, רעיונות וכו' וכו', אני מקשיב וקורא. חוץ מזה תיכנסו לדיסקורד, תעקבו אחריו בטיקטוק ותשמרו על עצמכם ויאללה ביי.